הלכות ציצית. למה צריך ציצית? מה פירוש המילה ציצית? מילה ציצית זה לא פשוט. מה זה ציצית? מה זה? ציצית זה מלשון בולט לעין. ציצית, אחד מהפירושים זה ציצית מלשון דבר שרואים אותו. Stick out from the garment. ציצית. עוד פירוש, ציצית מלשון ציצית ראש. זאת אומרת מפוזר, מפורד. וזה אחד מהדברים החשובים שאנחנו נצטרך פה להתייחס לציצית. הציצית בנויה בשני חלקים. היא בנויה מגדיל, קשרים, גדיל זה קשרים, וחוטים נפרדים. זה בא לחנך אותנו שיש לנו שני תפקידים בחיים. להיות איש מחובר לחברה, ויש אינדיבידואל. פתית תכלת זה אינדיבידואל, זה סימן לאינדיבידואל, שאדם צריך להיות גם אינדיבידואל וגם פאבליק. אחד מהקומדני פארטו זה פאבליק. אז אולי זה הכוונה ציצית, אתה בעיקר צריך לראות את התפקיד שלך. למה צריך לחוטים? כל אחד ואחד יש לו תפקיד שלו מיוחד. כל בן אדם נברא בעולם, אף אחד לא אותו דבר. מכל מה שקרה בעולם, יש אנשים דומים קצת בפנים, אבל כל אחד יש לו תפקיד משלו, his private goal, every man has his private goal. זה הציצית מלמד אותנו. ציצית, אם אנחנו רואים כמו רש"י שזה דבר, אפשר לפרש ציצית מלשון ראייה שרואים אותו, ויש ציצית בולט. זאת אומרת, אדם צריך לדעת שיש לו תפקיד חשוב בעולם. להיות עבד השם בצורה כפולה. דאגה לציבור ודאגה שהוא יהיה בעצמו. גם התפילין שלנו זה ככה. תפילין של יד אתה מכסה, והיה לך לאות ולא לאחרים לאות. זה פרייבט קונקשן עם זה גדול כזה פה. תפילין של ראש, was the world. וראו כל עמי הארץ כשמש הנקרא עליך וירום מכה, זה תפילין של ראש. לכן זה ארבע בתים. למה זה ארבע בתים? כדי להראות שלעצמנו שאנחנו צריכים להיות אחראים על כל העולם, ארבע גבות הארץ. והראיה שלי זה מפרשת השבוע. פרשת השבוע אנחנו אומרים, מאיפה יודעים שזה ארבע בתים? תותפות, המילה תותפות. רש"י אומר מילה תותפות מלשון נתיב, to tell, to teach, to tell. חז"ל אמרו יותר חריף, תת באפריקה שתיים, פת בקטביה שתיים. אתה צריך ללכת את התפילין שלך עד אפריקה, to know which feeling you need to wear, not make sense. אלא, מה הפירוש? התפילין שלך גם בשביל אפריקה, אז אתה צריך כאילו לדבר איתם. אם זה רק בשבילך, אתה לא צריך לנסוע לאפריקה. הקדוש ברוך הוא כאילו אומר לנו שהתפילין שלנו זה בשביל העולם, אז תלך לקטביה, אני אפילו לא יודע איפה זה קטביה. מילא אפריקה, אני יודע מה זה, אבל בקטביה אני לא יודע מה זה. איזה ארץ, which state is it, I don't know. היה כנראה איזה ארץ בזמנם, קטביה. קטפי, לא יודע מה זה. אבל עצם הדבר שהקדוש ברוך הוא אומר שהתפילין שלך צריכים ללמוד משם, זה משמע כאילו זה בא להגיד לנו שהתפילין שייך להם. גם על הציצית זה ככה. הציצית זה מה שאמרתי, שזה יש פרייבט ויש כאן. זה לא רק עם ישראל ביחד, אלא עולם ביחד. למה? תקחו בסחריה, אז תראו את זה, מה שאני אומר לכם. אולי אני אקריא לכם את הפסוק בסחריה, שתבינו שהציצית היא בשביל העולם, גם בשביל העולם. אמנם בעיקר בשבילנו, זה בעיה למכור ציצית לגוי, לא כל כך מומלץ, שלא יחשוב שיהודי. זה אחד השאלות ששאלו אותי הבני נוער. Which ציצית you made to do, בני נוער? אמרת להם צבע אחר, שלא יהיה דומה לשלנו, שלא יטעו. כתוב, בסחריה. כתוב, החזיקו בכנף איש עברי לאמור לך.
לך, נלך איתנו. זה מה שאני רוצה להגיד היום. יש שמונה דברים שאני חושב שזה מעניין. יש שלושה דברים שמעידים על השמונה. מה הם הדברים? כתוב כך, כה אמר ה' צבאות, עוד אשר יבואו עמים ויושבי ערים רבות והלכו יושבי אחת על אחת לאמור, נלכה הלוך לכלות את פני השם ולבקש את השם צבאות, אלכה גם אני. ובאו עמים רבים וגויים עצומים לבקש את השם צבאות, דור של אחד את השם. ומה יהיה? כה אמר ה' צבאות, בימים הם יחזיקו עשרה אנשים מכל לשונות הגויים, מכל עם עשרה אנשים, יבואו ויחזיקו בכנף איש יהודי לאמר נלכה עמכם כי שמענו אלוקים עמכם. אנחנו רוצים ללכת אתכם. יבוא יום שכל הגויים רוצים להיות איתנו, לעבוד את השם. ציצית, צריכים להראות להם איפה תתפוס. עוד מעט יבוא הזמן הזה, צריכים להראות להם. אז עכשיו הציצית בחוץ. כשהייתי צעיר לא היה ציצית בחוץ. תפילין גם לא היה חב"ד שהעיזו לעשות בחוץ. ומנורת חנוכה גם לא. כדאי שתסתכלו על כל השלושה דברים האלה. שמונה. הכל זה שמונה דברים. שמונה דברים. למה? שבע מצוות בנוח ואתיקה. ומורלי אנחנו צריכים ללמד, זה הדבר השמיני. כל המצוות השכליות אנחנו חייבים ללמד את העולם. לכן יש שמונה חוטים בציצית, שמונה פרשיות בשני התפילין ביחד זה שמונה. וחנוכה, לראות חנוכה זה שמונה, ככה אני חושב, וזה מעניין שרק בדור האחרון, ממש בתקופה האחרונה, איזה 50 שנה האחרונות, הכל בגלוי. קודם פחדנו, ציצית שמנו בפנים, שלא יהיו הגויים, תפילין הם באו. במטוס להניח תפילין, אני לא יודע אם מישהו יעז לעשות את זה. כשנסעתי להונגריה הייתי עם הטלית ועם התפילין בתוך המטוס ובתוך הגויים, אף אחד לא אמר לי כלום. זה כבר התרגלו הגויים שאנחנו יכולים לעשות מה שצריך לעשות, לא לפחד. הנרות חנוכה היום עם הקופסאות האקווריון ששמים בחוץ זה דבר חדש, הכל חדש. פעם לא היה קהל. מה? פעם לא היה קהל. לא, פעם הכל היה צריך לעשות גיי הידן. הכל היה... יחיד. To hide it, להסתיר את זה. למה? אנחנו קרובים לזמן של המשיח, שכל העולם יצטרך לבוא ללמוד מהיהדות את הבסיס. הבסיס של העולם זה שבע מצוות בנוח וכל המצוות המוסריות. זה morality commanded. To honor parents, to honor older people, to make guidance, חסד, לעזור. כל המצוות המוסריות זה חובה גם לג'נטל to do. שאין תעלו על זה, זה יהיה תגורי. עכשיו נראה ככה. נתחיל את השקיצור של הנרום סימן ת' סעיף א'. גדולה מצווה ציצית, שהרי הכתוב שקלה ותלה בה את כל המצוות כולה, שנאמר, וראיתם אותו, הוזכרתם את כל מצוות השם. אמרו חז"ל, מה זה ראיתם אותו? אתה רואה את התכלת, זה מזכיר לך את השמיים, והשמיים מזכירים לך את הכיסא הכבוד, את הכבוד ברוך הוא. זאת אומרת, יראת שמיים, ויראת שמיים מביא את האדם לשמור את התורה והמצוות. ציצית בגימטריה 600. שמונה חוטים וחמישה קשרים, הרי תרי"ג. אינני יודע להסביר את הציצית של התימנים. ראיתם פעם ציצית של תימנים? ציצית של תימנים אין קשרים. אין קשרים, זה רק סיבובים. לא יודע למה. אמרו לי שהם שאלו את הרב אלישיב הרבה שהם הסכים איתם, שזה המנהג שלהם, הוא יודע את המקור שלהם, אמר שמותר להם ללכת עם ציצית כזאת. אני לא יודע מאיפה, כי היה בחור פה בישיבה שפעם קנה ציצית כזאת, אמרתי לו, תפתח את זה ותעשה כמו שאנחנו עושים עם קשרים. הספרדים והאשכנזים עושים עם קשרים. התימנים עושים את זה עם סיבובים, בלי קשרים, רק כל מיני צורות של סיבובים. אני יודע למה, מאיפה נקרא. כי כאן כתוב קשרים, חוטים וקשרים, זה מה שכתוב בתורה. זה גדיל, שתי פרשיות יש בתורה, זה גדיל וזה יש חוטים.
לכן ציצית, אנחנו אומרים נפרד, ציצית, חוטים חוטים. להזכיר לכל אחד שהוא אינדיבידואל, וחשוב מאוד לדע שכל אחד הוא אינדיבידואל. לכן צריך כל איש להיות נזהר שיהיה לו תלית קטן שיהיה בבית בכל היום. אינני יודע למה אומרים את זה ככה, שחייב, זה מצווה, רצוי, אבל חובה ללבוש ציצית, אני לא יודע מזה. ויש בהלכה כתוב שאפילו 400 לא ללכת בלי ציצית. זה לא הפשט הפשוט של המצווה. המצווה כתוב, אם יש לך בגד של 4 כנפות, אתה צריך לשים בזה ציצית. אבל לא כתוב שאתה צריך ללבוש ציצית בתורה, בתורה זה לא כתוב. בתורה כתוב רק, אם יש לך בגד של 4 כנפות, אתה צריך לשים בו את הציצית. אבל חז"ל אומרים שאם יש לך הזדמנות לעשות מצווה ואתה לא עושה אותה, אז אתה תיענש. אבל זה אולי הם לומדים שזה תקנת חז"ל. כיוון שזה מביא את האדם ליראת שמיים, אז ממילא צריך להקפיד על כך. זה מביא את האדם ליראת שמיים, אז אתה צריך להקפיד על זה. אינני יודע. יש כאן עוד שאלה מעניינת. למה אשכנזים מתחילים טלית רק בחתונה? זאת אומרת, טלית קטן, ילד בן 3 מקבל. בגיל 3 כבר ילד קטן מקבל ציציס. הציציס שלו זה לא ציציס, זה רק רמז לציציס, כי אין לזה את הגודל, not the size. כן, זה בדי, קטן וקטן. אולי זה מספיק, זה לפי הגודל של הגוף שלו, אבל זה מאוד קטן. מה שנותנים לילד קטן, אז זה רק רמז לציצית. וכאילו זה לא ציצית אמיתית. וגם הציצית האמיתית שלנו לא תמיד זה בסדר. לא תמיד יש את הגודל. אנשים בחוץ לארץ, פעם, היה להם ציצית קטן מאוד, זה היה רק רמז לציצית. השיעור חזון איש, והמשתבור הזה, זה גם דבר חדש. הציצית של פעם, נדמה לי אפילו הבן של, הנכד של החפץ חיים לא רוצה לבוש את הציצית, תלית קטן של החפץ חיים. מה זה קטן מדי? אפילו שהוא אמר, טוב, החפץ חיים היה לו גוף קטן. אני יודע שהשתנה הדברים, גם בזה יש שינוי גדול. החזון איש לימד אותנו לעשות תלית יותר גדול. לארג', מור לארג' זה תלית, זה ציצית. אבל תלית על הראש, הספרדים כבר בגיל צעיר לא, יש להם תלית. ואפילו על הראש, אני רואה ילדים קטנים גם שמים על הראש. אצל אשכנזים לא שמים על הראש עד אחרי החתונה. אני יודע למה. ורוב הליטאים לא לובשים תלית. רוב הליטאים. אשכנז, הונגריה, היו לובשים תלית, אבל לא שמים על הראש. יש 3 מנהגים. הספרדים, הכל, מיד. וגם על הראש. גם על הראש. הם נותנים את זה והם שמים את זה גם על הראש. והאשכנזים, הכהנים, שצריכים לעשות את הנשיאת כפיים, יש להם טלית, אז הם לא לובשים את זה על הראש. רק בנשיאת כפיים הם עושים. ואחרי החתונה כולם לובשים טלית. אחרי החתונה כולם לובשים טלית. וזו שאלה מעניינת. ואירטל מביא מאמרים סמך. המנהג שהם מטלפים עד אחר נישואים, לכתיב גדולים, גידילים תעשה לך, וסמיך כי כך יש אישה. זה בגלל הסמיכות שכתוב בפסוק מחובר, מצוות ציצית של גדילים לנישואים. גם בתשבץ כתבתם זה. עוד הוא מביא ראיה מהגמרא, שלא לחיצה את הראש בטלית, אמר לו למה עוד לא התחתנתי. רואים משם, שככה היה מנהג, לא לחסות את הראש. אז אולי אני אגיד לכם מה שאני חושב. אני דרשתי הרבה פעמים דרשה כזאת. יש כובע ויש כומתה. כובע זה בעיקר כבוד. היהודי לובש כובע כל הזמן. כומתה זה
ארמיית. זה קומטה. כאילו, הכובע שלנו זה לא רק כובע פאר, אנחנו אומרים יותר ישראל בתפארה, רק כובע. אנחנו מברכים כל יום בברכה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו like a crown. הכובע שלנו זה כמו כתר, זה כבוד, crown. אבל זה לא רק כבוד, זה גם כן קומטה. קומטה זה army hat. כוונה, give you the hint of your obligation. ועל המד את רמת החייו. ילד קטן, בגיל 3, נותנים לו כיפה. You must take the education for your parents, זה גם כן. זה לא רק כבוד שאתה יהודי, אלא אתה חייב לקבל את המרות של ההורים שלך. לכן ילד בן 3, נותנים לו כיפה. ילד בן 13, נהיה כבר איש מבוגר, נותנים לו תפילין של ראש. אומרים לו, עכשיו אתה מקבל אחריות על עצמך, והרי אתה עכשיו אחראי על עצמך, ולא רק זה, אתה גם צריך לחשוב על הציבור, נותנים לו גם להיות חזן. בדרך כלל, היום ננהג הרבה משפחות, בלילה הראשון שלי הבר מצווה, הוא נהיה החזן הראשון של מיירים. מיד המיירים הראשון שלו זה הוא נהיה חזן. ללמדים אותו, אתה צריך להיות אחראי גם על ציבור. כי גם התפילין זה ככה, אמרנו תפילין זה של רוז, האחריות על העולם. אבל בחתונה הוא מקבל תלית, למה? עכשיו הוא נהיה אחראי על משפחה. זה חיוב עוד יותר, זה חיוב גדול. וזה חיוב משפחה, זה מה שכעת קראנו בפרשת חיי שרה, שמברכים אותה, את תהי לאלפי רבבה, שתהיה ניישן, you will be a nation. זה מה שמעניין כאן הדבר הזה. שאני חושב שזה יש כאן דבר יפה. שלוש שלבים בחיים של בן אדם. מקבל מהחינוך מההורים כיפה, מקבל עצמאות ומקבל אחריות על משפחה. ואישה, אנחנו אישה קוראים תמיד בת פלוני. עד החתונה היא בת פלוני. בת, the daughter of the parents. אין לה את השלבים, not three levels, רק בחתונה היא מקבלת תיכון, זה איזה קראון. קראון אין אוסו זה קומטה. הכיסוי. הכיסוי ראש זה הקומטה שלה, זה לא רק כתר, זה גם קומטה. כובע זה כתר וגם קומטה, ככה אני מפרש את הכובע. כובע זה כתר וקומטה ביחד. תופרת ישראל, זה... עכשיו, אומר, צריך להיות כל איש נזהר שיהיה לו תלית קטן שיבש כל היום ויהיה של צמר רחלים. אז עוד איש לא הקפיד בזה. הרב, יש מחלוקת בגמרא עצמה ויש מחלוקת בהלכה, איך אנחנו פוסקים. איזה בגד מהתורה חייב? יש אומרים שרק בגד חשוב. ובגד חשוב היה בזמנם מצמר ולא סינתטי, צמר או פשטן, לינן, פשטן. זה הספרדים סוברים. הספרדים סוברים שעיקר מצווה ציצית זה רק בזה, וקוטן זה דרבנן. חזוניש סובר שקוטן זה גם בדורה, הייתה כי כך כתוב בשולחן ערוך, שרמו, הרמו סובר ואומר מספיק enough, hot in Israel, זה סאמר, חזוניש זה סאמר, was well, only cotton, ציצס. למה? כי זה חם בארץ, קשה ליבוש צמר, בבני ברק במיוחד, שם מזיעים מאוד, סווט, שם הזעה גדולה, ולכן בבני ברק זה הרבה יותר לא פשוט. אבל בירושלים ודאי שאפשר לדבר שאני לובש צמר, זה לא נורא. יותר בירושלים אפשר לדבר גם צמר. אז פה השאלה רק על הטלית הקטן. טלית קטן במקום של עירוב, אם זה ליטל, זה מטריאל, זה ליטל, אז זה לא טוב. זה קטן. אז
אסור לצאת לעבודה של תרבים במשנה ברורה. זה לא ציצית, זה רק זכר לציצית. אבל אחרים טוענים, זה הפך להיות בגד יהודי, כי אפילו אם זה רק זכר לציצית, כיוון שרובשים את זה בזכר לזכור את מצוות ציצית, אז זה גם כן, כיוון שעכשיו התרגלו ללכת גם עם בגד כזה. הילדים הקטנים בוודאי הולכים בגד בלי שיעור. אז מה, לא ילכו ברחוב? יש מנהג מסוים, של, יש אנשים שלא הולכים ציצית ברחוב בשבת, איפה שנראו. הם אומרים חסר התחלת, זה לא ציצית אמיתית. זה לא full ציצס, because missing זה תחלת. זה בלובה. אז יש כאלה שלא הולכים ברחוב, או אם זה קטן, פחדים שאין את השיעור של הבגד. אבל אחרים אומרים, וזה הגיוני, שוט ארץ צבי מיישב מנהג ההמון שלובשים טלית קטן פחות מכשיעור בשבת. כי הוא טוען, זה הפך להיות בגד. זה דיל. כמו כל ה... like every decoration, if you put decoration on your garment, you made to go, it's a part of the garment. אני רוצה להגיד ככה, שזה כמו קישוט. הדברים שלהם דברים הגיוניים מאוד, משהו, אני מאוד אהבתי את הסברה הזאת, כיוון שזה היה לי קשה תמיד על המשנה ברורה, למה אסור ללכת. היום זה הופך להיות, אצל האנשים האלה, זה הבגד שלהם. הם לוקחים, אמנם זה לא בגד אמיתי, לא ציצית אמיתית, אבל הם לובשים את זה כדי לזכור את מצוות ציצית, אז אצלם זה בגד. זה חלק מהבגד. לכן אני קצת מקל על זה. ילדים הולכים עם ציצית בלי שיעור, הם הולכים ברחוב, מחוץ לארץ, אין עירוב. טוב, אז מה כתוב? ויש הצמר רחלים, שיפ. רחלים זה קצת... לא פשוט עם מה שהוא אומר, צמר רחלים, אתה יודע למה? הצמר של הלם, זאת אומרת של הכבשה, היא הרבה יותר רך. זה רם is hard, זה וולוף, רם is not so good. More soft, זה שיפ, וול. הכבשה הרבה יותר רך מהעיל. הרחלים, רחל זה העיל. אבל אני חושב שאין הבדל. גם זה נקרא צמר וגם זה נקרא צמר. מבחינת ההלכה, אני חושב, אין הבדל. אני לא זוכר, לא ידוע לי שיש הבדל בין זכר לנקבה של... אמנם הצמר יותר טוב של הנקבה, הרבה יותר רך, יותר נעים. עכשיו יש לנו בעיה גדולה עם אורלון. Synthetic ציצס. If you made to wear synthetic ציצס. אבל ישיב נגד, אומר זה לא בגד, סינתטיק זה לא בגד, זה עשו מניילון, מפטרול, זאת אומרת אויל, זה לא נקרא בגד. אחרים טוענים לא, זה מה חשוב, כמו שקוטן, קוטן is like a ceiling, קוטן, קוטן זה מדרבנוני, מה ההבדל, סינתטיק או... זה also a garment. Now we wear it like a regular garment. היום חלק גדול, almost every garment now is synthetic. At least a part from the material is synthetic. לכן אני לא כך הבנתי את המחלוקת. The two sides is for me, I don't understand. I understand only one side. It's what's the difference between cotton and synthetic. הסינתטי היום זה ממש דומה ל... אולי זה לא דורייתא, אבל זה... אני לא רואה הבדל בין קוטן לבין זה. אני לא יודע מה היא, למה צריך פלין, או נייצ'ר, מטר, סטאר. מה ההבדל? אני חושב שגם הסינתטי טוב, אבל... גם המוישה, פיישה,
וגם הרב אלישיב לא מסכימים. ומה זאת הרב פרנק והרב בנימין זילבר, הם מסכימים, מתירים את הסינתטיק. זה מין זה סינתטיק, זה אורס הסגות. היה אורס הבלים, זה סינתטיק הסגות.